אתה, תגיד בקול הכי רם שלך, איזה פרי או ירק שאתה רוצה בעולם? תפוח. תפוח? כן. שיט. מה העניינים היכל התרבות ראשון לציון? מה נשמע אתכם? קוראים לי גידי לבנה. לפני כמה חודשים צילמתי את כל ההופעה שלי, פרסמתי אותה בחינם ביוטיוב, ובאמת מאז, ברוך השם, היא צברה עשרות, ואני חושב שכבר בטוח לומר מאות צפיות, אוקיי? וזה הרבה? אני לא יודע. אני חושב שזה יהיה מגניב אם אני אלמד אתכם את הקסם הראשון בהופעה שלי. כל מה שאתם צריכים, מטפחת, אוקיי? לוקחים את המטפחת, שמים אותה ככה, אומרים את מילות הקסם, שוטף פלוס 60. והמטפחת עוברת דרך, בום! מג'יק! תודה. עכשיו, ההסבר כל כך פשוט שכנראה שלא תאמינו. עכשיו, מה קורה? הרי כולנו ממצמצים, נכון? אז מה שקורה, אנשים לא יודעים את זה, אבל שהרבה אנשים נמצאים ביחד באותו מקום, כל המצמוצים שלהם מסתנכרנים. ומה שאני עושה, זה שאני עומד ככה ואני מחכה שהמצמוצים שכולם מסתנכרנו, ובזמן שכולם ממצמצים, זה השלב שאני נותן את הסימן, וליאור סושארד רץ מהר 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 לפה, עושה את הקסם בשבילי, ובגלל שהוא כל כך טוב הוא רץ מהר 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 חזרה. דרך אגב, עוד לא סיימתם למצמץ. נו, מה חשבתי שאני אגלה לכם איך זה עובד? חבר'ה, אל תיתנו לכל האורות האלה לבלבל אתכם, אנחנו לא בלאס וגאס, זה ראשון לציון, פה עושים שכונה, בסדר? תשמעו, יש חוק באגודה, אסור לגלות איך הקסמים עובדים, ואם אני עובר עליו, הם יגרשו אותי מהאגודה, מה אני אעשה? עם מי אני אתאגד? אבל מצאתי פרצה בחוק, אם אני מגלה לכם, אסור. אבל, אם אתם מבינים לבד, תחום אפור. אז אני אעשה את זה עוד פעם אחת, קצת לאט יותר, מי שיבין, יבין. מי שראה, ראה, ואם הבנתם איך זה עובד, בואו רק נשאיר את זה בינינו, חברים, בסדר? תודה רבה.